איתמר, קרוב מאוד, אבל בסוף רחוק. מאוד מאוד מאכזב. יכולנו לעשות לעצמנו חיים קלים בפלייאוף הזה, אבל כנראה שאנחנו נצטרך להמשיך להילחם עד הסוף. איך אתה ראית את המשחק של הקבוצה היום? נקודת מבט שלך היום? אני חושב שבשני המשחקים האחרונים אנחנו מראים יכולת די טובה. גם מגיעים להמון מצבים, גם שמים כובשים שערים מאוד יפים. לצערי אנחנו ספגנו שני שערים שלא היינו צריכים לספוג, אבל זה חלק מהכדורגל. אנחנו נצטרך להרים את עצמנו ונצליח במשחק הבא כדי להבטיח את המקום השלישי. יש איזו תחושה שאנחנו ממש כל פעם מגיעים כמעט, אבל לא מצליחים לגמור את המשחקים. גם מבחינת הניצחונות, עדיין, אתה יודע, אנחנו עם סיבוב שלם בפלייאוף שלא ניצחנו, אבל זה נראה שכן יש שיפור כל פעם וכל פעם. כן, כמו שאמרתי, אני חושב שבשני המשחקים האחרונים אנחנו, בשני המשחקים האחרונים אנחנו מציגים יכולת טובה. אנחנו צריכים לדעת לא לספוג, ובטח ובטח לא במצבים הנייחים, ובטח ובטח לא בדקות האלה. עשו לנו, פשוט עשו לנו, בתור קבוצה שרוצה להגיע לתארים, אנחנו חייבים להיות הרבה יותר רעים במצבים האלה. מקווה מאוד שנלמד מהסיטואציות האלה לאבא.